תושבים יקרים, ערב ראש השנה ברצוני לברך אתכם בחג שמח ושנה טובה. רמלה מצויה בתנופת פיתוח אדירה, תנופה של התחדשות והצלחה. בכל רחבי העיר ניכרת פעילות ענפה של עבודות פיתוח ובנייה של שכונות חדשות. שכונת נאות שמיר הולכת ונבנית. הבקום ושרשרת החיוש של צה"ל עוברים לעיר. מיזם ענק שיהווה מנוף כלכלי אדיר לעיר. בנק הדם ומטה מגן דוד אדום הולך ונבנה, ובקרוב תפרסם העירייה את הערכותה למימוש ההתחדשות העירונית ברמלה. תשתיות תחבורה, כביש 200, מיזם מהיר לעיר, מחלפון קלאוזנר ועוד מהווים מהפכה של ממש בהשקעה של יותר ממיליארד שקלים. פיתוח גנים ציבוריים, סקייט פארק אתגרי ומודרני, מתקני ספורט, שדרוג המרחב הציבורי והמערך התיירותי המושך לעיר עשרות אלפים. שנת הלימודים התש"פ נפתחה ובהצלחה גדולה. מערכת החינוך שלנו עוברת שינוי משמעותי ומבורך. מזנקים קדימה בחינוך. אנו משדרגים את תוכניות החינוך. הקמנו בתי ספר חדשים, בית ספר למחוננים, לצד ילדי החינוך המיוחד. מיישמים את תוכנית ניצנים ועוברים לקריות חינוך. למבנה חינוכי שש שנתי בעל יסודי. אני מאמין שכל אלה ועוד מבטיחים לילדינו הישגים לימודיים ועתיד טוב יותר. בתחום הביטחון אנו עובדים בשיתוף פעולה מלא עם המשטרה, במטרה לחזק את הביטחון של תושבי העיר. השלמנו את התקנתן של 185 מצלמות וכ-30 מערכות כריזה, ב-35 אתרים ברחבי העיר, ובכוונתנו להרחיב פרויקט זה. אנו משדרגים את החמ"ל העירוני בחירום. תחנת משטרת רמלה תוגברה בשוטרים נוספים. למערך השיטור והפיקוח נוספו ניידות ועוד. בעוד כחודש נקיים את פסטיבל רמלה עיר עולם 3, עם שלל אירועים, מופעים והפתעות שיציגו את יופייה של רמלה והיותה מגדלור לעיר התרבותית. תושבים יקרים, אני מאמין שהשנה החדשה הבאה עלינו לטובה תהיה מאתגרת ומקשימה. אני רוצה לברך אתכם בשנה טובה, שנה של התחלות חדשות שיביאו איתן הצלחה, בריאות, שלווה ואהבה. אמן וחג שמח לכולם. ברכה לרשותכם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. קטנה מתוקה, כדבש. תודה רבה וחג שמח.